דוקטור אורי מאיר צ'יזיק הוא חוקר ההיסטוריה של הרפואה והתזונה מאוניברסיטת חיפה, והוא נציג הציבור בוועדה לתכנון מזון ומוצריו במכון התקנים. כן, לא דייקתי משהו? תכנון מזון ומוצריו. אה, לא טוב. תכנון. אנחנו מדברים על העובדה, שבעיניך היא עובדה מראה, שהיא מוצר הלחם המוגן, שמחירו מוגן, זה הלחם הלבן. כן. והמפוקח, כלומר. ודווקא זה שמן הראוי שנאכל, הוא איננו מפוקח. נכון. זה יקר יותר, והוא זול יותר, אף על פי, הנה הפרדוקסים, שהקמח הלבן מנופה יותר, מושקעת בו יותר עבודה, הוא פחות בריא, ובכל זאת הוא יותר זול, והמדינה מגינה על מחירו. כן. איך נולד הפרדוקס הזה? הפרדוקס הזה נולד לא מזמן. אתה יודע, במונחים של היסטוריה של תזונה ואבולוציה של תזונה, מדובר על ה-150-200 שנה האחרונות. עד לפני 150-200 שנה, כולם אכלו לחם מלא. זה היה מוצר יסוד, בדיוק כמו שלחם מוצר יסוד היום, ככה היה הלחם המלא. ואז בשנת 1832, בבודפסט, שהייתה אז באימפריה האוסטרו-הונגרית, המציאו מכונה שהצליחה בעצם באמצעות גלילי מתכת עם זיזים קטנים לפרק את החיטה לשלושה חלקים. קליפה, נבט, ותוכן, אנדוספרם, מה שאנחנו קוראים yeah. היום במדע. ומאז התחילו בעצם לייצר קמח לבן. וככה הסיבה שעשו את זה, וזה גם הסיבה שקמח לבן הוא יותר זול מקמח מלא, זה בגלל שבכלכלת המזון המודרנית, ככל שחיי המדף של המזון הם יותר ארוכים, אתה בתור יצרן יכול להרוויח על המוצר הזה יותר כסף. כן, פשוט זה, פחות... זה כלל יסוד. שיעור קטן יותר נזרק להשפעה. נכון. מתיישן על המדפים ונזרק להשפעה, זאת נכון. הסיבה. ובעצם היום יש לנו גוף ידע מאוד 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 גדול, מחקרי, שאומר בצורה חד משמעית שקמח לבן מזיק לבריאות שלנו. יש מטה אנליזות, יש אין ספור מחקרים, אני דיברתי ואני בקשר עם תזונאיות מפה ומרחבי העולם, גם משרד הבריאות יודע את זה, אם תיכנס או ניכנס לאתר של משרד הבריאות, נראה מסמכים של משרד הבריאות שמראים שאנחנו צריכים, אם אנחנו רוצים לשמור על הבריאות שלנו, לעבור מלחם מקמח לבן ללחם מקמח מלא, ובאמת הפרדוקס שציינת. שוב ההקשרים בין תפיחות הארנק לבין כל מיני... גילויים נכון. אחרים. נכון. אוריינות למשל, וגם בריאות. נכון. ככל שאתה עני יותר, אתה צורך לחם לבן, מפני שלחם לבן מחירו מוגן על ידי המדינה. ולכן עניים פחות בריאים, אז הם פחות בריאים, אז הם גם יש להם פחות כוח לשבת ולשקוד על לימודיהם, לכן הם גם פחות אוריינים. בהחלט. וכולי. אז המדינה צריכה הייתה לעשות דבר אחר, לכאורה. בעצם משרד הבריאות כבר שם לעצמו למטרה, אנחנו רואים את זה במסמכים, נכתב לא מזמן, נכתבה חוות דעת כלכלית בנושא הזה למשרד הבריאות, ושם לו למטרה להעביר את הלחם המלא לפיקוח. זה אחד הצעדים הכי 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 משמעותיים שמשרד הבריאות יכול לעשות, כדי להעביר את הציבור מלחם לבן ללחם מלא. הוא רוצה לעשות את השינוי הזה, ובעצם מי שעומד עכשיו, מה שעומד בדרך זה ועדת ההסדרה, שנמצאת בין משרד האוצר למשרד הכלכלה. ובעלי המאפיות כמובן. וכמובן, מי שמשפיע על ועדת ההסדרה. הרי יש 3-4 מאפיות גדולות בארץ. אלו בעלי המאפיות. כן. והשאלה מי ינצח? הבריאות הציבור או בעלי המאפיות? על מה אתה מהמר? תראה, אני רואה את השינויים שקורים עכשיו במשרד הבריאות. אני רואה שיש שם הרבה כוח ויש שם הרבה רצון טוב, גם בתחום הסוכר ובעוד תחומים אחרים שקשורים בבריאות. אני אעשה כל מה שאני יכול כדי שהבריאות, בריאות הציבור תנצח. אני חושב שיש אנשים גם טובים. תזכיר לנו את ההבדלים, את ההפרשים במחיר. כמה עולה קילו קמח לבן וקילו קמח מלא? תראה, ההבדל בייצור, אני חקרתי קצת הנושא. לצרכן. כן. טוב, אז דבר ראשון, מבחינת הלחם, כן. אז לחם מקמח לבן, מפוקח, עולה 7 ומשהו, אם כן. אני לא טועה, 7 שקלים ומשהו, ולחם מקמח מלא עולה בין משהו כמו 12 שקלים, 13, 14 שקלים, ווא. תלוי איזה ווא. לחם אתה קונה. חשוב להגיד שההבדל בעלות הייצור בין לחם מקמח לבן ללחם מקמח מלא היא 30 אגורות בלבד. היום בתי החולים הגדולים וצהל שקונים מוסדית. אבל הלחם הלא מנופה, זאת אומרת, הלחם המלא צריך להיות יותר זול בייצור, לא? כן, הוא עקרוני צריך להיות יותר זול, אבל בגלל תנאי השוק הוא טיפה יותר יקר, אבל עדיין מדובר על 30 אגורות. אתה יודע, כשבתי החולים הגדולים וצהל קונים לחם מקמח מלא, אתה יודע בכמה הם משלמים על כיכר? משהו כמו
5 שקלים. תחשוב. טוב. תודה רבה לך. מיד נשוב.